שלום בשידור החי, זה כיף שחזרתם אלינו בינתיים. בזמן הפרסומות גיליתי שפנינה תמנו שאתה לא יודעת מה תאריך הלידה שלה. שזה בכלל, זה סקופ בפני עצמו. מה שגורם לעיכובים בכל שדה תעופה בעולם. זה סקופ בפני עצמו. כן, אנחנו ממשיכים עם מערכת החינוך בישראל. מה לא עובד בחינוך הישראלי? למה אנחנו מדדים מאחורי הטבלאות ה-OECD? למה בכלל נרשמנו ל-OECD? מה מפספסים שרי החינוך בבואם לערוך עוד רפורמה שתגאל את המערכת מהבינוניות? פרופסור יהודה בר שלום, ראש בית הספר לחינוך וחברה באקדמיה, בקריה האקדמית אונו, שחוקר כל חייו את מקצוע ההוראה, חושב שהבעיה נעוצה יותר מכל במגבלות שמערכת שמה על המורים, וקורא לשר נפתלי בנט לאפשר למורים להיות סטארט-אפיסטים. יהודה, שלום. שלום. תסביר לי מה זאת אומרת שמורה יהיה סטארט-אפיסט? תראי, השר בנט בא מתחום הסטארט-אפים, והכוונה היא שכל פעם אנחנו מסתכלים על איזושהי מדינה אחרת ואומרים, וואלה, סינגפור, כמה מדהים, בוא נביא את המודל לפה, פינלנד. ואני אומר כבר הרבה שנים שבתוך מערכת החינוך יש סטארט-אפים חינוכיים, יש מערכות שפועלות נפלא. ויש מורים מדהימים שמגיעים להישגים, ואני קורא לכל שרי החינוך ולשר הנוכחי להקים ועדה שפשוט בוחנת מה המורה הזה, מדוע המורה הזה הצליח כל כך. ואני חקרתי מורים מצליחים שמצליחים לקחת ילדים ובני נוער שהמערכת לגמרי ויתרה עליהם ולהעלות אותם למקום הרבה יותר טוב. אני יודע שהשר בנט עושה עכשיו תקצוב דיפרנציאלי, מוסיף כסף במקומות מוחלשים, מצוין, אבל אני חושב שתוספת מאוד מאוד חשובה זה לבחון מקרים שהצליחו. למשל, מאיר שטרית ביבנה פעם עשה פרויקט, ועוד הרבה אנשים עשו פרויקט גם עירוני וגם בית ספרי, סטארט-אפים בתחום של חילונים דתיים יחד, ערבים ויהודים, בית הספר הדו-לשוני בירושלים, בית הספר קדמה שהני מכיר אותו היטב, שחוקר את הזהות, בתי ספר ציבוריים מדהימים כמו בית הספר סליגסברג בירושלים. למה לא לקחת את כל בתי הספר האלה ולנסות להבין מה ההאב שצומח פה ומבעבע? הני, מה לא עובד במערכת הקיימת היום? פשוט צריך לא להירשם ל-OECD, זה יגמור את הבלגן, לא נדע כלום. לא, תראי, זה מורכב. הייתה לנו שיחה, ישבנו בחוץ ודיברנו על זה וזה, את יודעת, אמא שלי גם הייתה מורה. אני חושב שנוצר מכלול, וצריך גם לשים את האצבע ברמה של המכלול, ופה יהודה אומר דברים חשובים. כי מבחינת תקציב, תקציב החינוך הוא התקציב השני בגודלו במדינת ישראל אחרי הביטחון. הוא תקציב עצום. מבחינת קירות, ספרים וכו' וכו', זה משהו שאפשר להתגבר עליו. אני חושב שיש נקודה מרכזית שאנחנו לא שמים אליה מספיק לב, ולשם אני חושב שיהודה הולך, ולהגיד סטארט-אפיסטים זה, אנשים יכולים לחשוב, זה ניאו-ליברלי מדי, לא זה לא, האיש הוא לא ניאו-ליברל. התפיסה בסטארט-אפיסטים היא בעצם, בוא נשים לב לגורם האנושי, המורה. הרבה ילדים מגלים את הסקרנות האינטלקטואלית שלהם, ופתאום אתה רואה אותם באים לאוניברסיטה עם עיניים בוערות. למה? כי היה להם מורה שכל הזמן הדליק אצלהם את האש הזאת שהם רוצים לגלות. כשאני מקבל את החבר'ה אצלנו במכללה ובאוניברסיטאות, ואני אדבר עליהם מכיזרעאל, אני רואה ילדים שהדבר המרכזי, או אנשים גם, גם חבר'ה שבאים מהצבא, מהמשטרה, מבתי ספר, האנשים פשוט, הם באים והם ככה. והמטרה הראשונית שלי היא בוא נעשה עוד הפעם תזיק הזה. איך אני מספר סיפור, אני עושה משהו בכיתה, אני יוצר פרובוקציה, ואז אני שותק. ואז הם כל מסתכל, תמשיך! לא, אתם. איך תמשיכו? בצורה מושכלת, לכו לקרוא, מה שמאיר אמר. תגרו ידע. לכו תבואו אליי עם דברים, שאלות, אל תסכימו איתי כל הזמן. תבואו עם דברים אחרים. תבואו אפילו עם משהו שהוא לחלוטין חורג מקנה המידה. אני חושב שמערכת החינוך בסופו של דבר קידשה את המיצב ולא קידשה את הידע. אני מעדיף לקבל סטודנט שהממוצע שלו הוא 80 בבגרות, אבל עם אש בעיניים, שילך לספרייה ולא יצא ממנה, מאשר לקבל סטודנט שקיבל 100, כי כל הזמן הוא עשה את כל הדברים הנכונים בבחינות, הוא יבוא וישב אצלי בכיתות קבוי ואין לו מה לעשות. אני חושב שפה הדבר המרכזי, ואם אנחנו נשים לב, הוועדה הזאת נשמעת לי מצוין, איכשהו לשנות משהו בגורם האנושי. להביא את האנשים שיהיו מחויבים למערכת, לדעתי שם יתחיל השינוי. מאיר, אתה בכלל עצבני על מערכת החינוך, ואתה בכלל הולך לאיזשהו מקום שאתה הולך להגיש בגץ נגד המדינה. תקציב החינוך, אגב, הוא לא השני בגודלו בארץ, הוא הראשון בגודלו בארץ. למה? כי פרט לתקציב החינוך הפורמלי, ההורים משקיעים עוד 19 מיליארד שקל. השקעות בחינוך בשנה
מגיעים ל-95 מיליארד שקל לשנה. כן. במצב הזה, אנחנו עדיין, מדינת ישראל, תראי, לפי מכון שורש, במקום לפני האחרון ב-OECD ברמת ההישגים במבחנים הבינלאומיים. ובגרף השני רואים את כושר פתרון הבעיות של ילדי ישראל הכי נמוך בעולם. עכשיו, אני שואל, ריבונו של עולם, עוד לא נמאס לכם ליצור מצב שבו ילדי ישראל הולכים לאיבוד? עד היום, אגב, רק 53% מילדי ישראל גומרים בגרות. 53%. עכשיו, אני שואל, אם יש מצב כזה, למה לא נעשה את הדבר הכי ברור במובן מאליו, שנעשה מערכת חינוך כמו שמקובל בעולם? לשם זה, נלחמתי בשיניים, נשבע לך, 12 שנה בכנסת, 4 כנסות, הבאתי את חוק יום חינוך ארוך לכנסת ונלחמתי עליו, עד שסוף סוף, ב-97, החוק אושר. חוק פרטי שלי, ראש הממשלה היה נתניהו. למרות שבהתחלה הוא התנגד, ובסוף תמך בחוק, הנה החוק. עבר ב-97. מאז דוחים את החוק כל פעם 5 שנים, נכון. 5 שנים. עכשיו הממשלה החליטה לדחות אותו פעם נוספת 5 שנים. מה אומר יום חינוך ארוך בעצם? הוא אומר שילדים יהיו בבתי ספר ובגני ילדים מ-8 עד 5 אחר הצהריים. יקבלו בית ספר את החינוך הפורמלי והבלתי פורמלי. השערה חינוכית, מדעית, מוזיקלית, עזרה בשיעורי בית, ארוחת צהריים. ואני אומר לך שאת הכל אפשר לעשות בתקציב החינוך הקיים. לא צריך פרוטה אחת נוספת. והמדינה דוחה ודוחה, ואז ההורים היו משתחררים מהשיגעון להריץ את הילדים, כל אחד לאיזה חוג, מקום א', מקום ב', מקום ג', פרטים. רשות חזקה, כן מפעילה, רשויות לא חזקות, לא מפעילות. מחר בבוקר. עכשיו הממשלה הולכת לדחות עוד 5 שנים. אתם לא רוצים לעשות את החוק, 25 שנים אתם דוחים, רבותיי, תבטלו את החוק. אני הולך לפנות לבג"ץ, לדרוש מבית המשפט העליון שיחייב את המדינה ליישם חוק שהכנסת החליטה עליו פה אחד, ב-97. פה אחד, כולל ראש הממשלה ואלה שנשארו מאז. אתם לא רוצים לבטל את החוק, לעשות את החוק, תבטלו אותו. אני חושב שבזה היגיון, אני כמובן לפי החוק פונה קודם לראש הממשלה, שר החינוך, מבקש את התגובה שלהם. אם התגובה שלהם תהיה שלילית, אני אפנה לבג"ץ, אגיש בג"ץ נגד המדינה, בדרישה מבית המשפט העליון, לחייב את המדינה אכן להפעיל את החוק או לבטל אותו. יהודה, זה יכול להיות פתרון למה שקיים היום, אולי לבעייתיות שקיימת היום, שצריכה לפנות לכל כך הרבה שכבות, לכל כך הרבה אנשים שמגיעים ממוצאים שונים, ממקומות שונים. זה פתרון? ברגע שאנחנו הקמנו מערכת מופרדת, יצרה הרבה בעיות. דיברנו על כך קודם, שאם בן גוריון היה מחליט על מערכת אחת לכולם, יכול להיות שהמצב היה שונה, כי יכול להיות שעצם החלוקה המגזרית הזאת יצרה את התודעה השונה, ואחר כך אנחנו מתחילים להתקל בהרבה בעיות. אבל מה ש... איך יש שסעים בעם? איך לא יש שסעים בעם? אתה מדבר על 4 זרמי חינוך נפרדים אחד מהשני טוטלי. נכון. לגמרי. אז זאת מחשבה שכנראה אנחנו לא בנקודת, אנחנו כבר בנקודת האל-חזור בנקודה הזאת. אבל אני חושב שמה שאני אמר ומה שמאיר אמר, כשמחברים את הדברים יחד ביום לימודים ארוך, שתלמיד מאתגרים אותו לחשוב, ושוב, אני חוזר לעניין הסטארט-אפיסטי, בתי ספר שכבר יודעים לעשות את זה, לשר החינוך יש מאגר של בתי ספר ומורים שיודעים לעשות את המלאכה הזאת, לקחת ולראות איך בונים יום שיש איזשהו מעגל של מפגש, לא רק טכנולוגיה, לא רק סמארטפונים ולא רק למידה מתוקשבת, אלא מעגל. בבית ספר סליגסברג, איפה שהבן שלי למד, גילוי נאות, חינוך ציבורי רגיל בירושלים, בטורנדו של הבגרויות עצרו את הכל ועשו איזושהי מכינה של חודש לדבר על סוגיות של מי אני ומה אני, כולל זהויות מיניות, כולל שייכות לחברה הישראלית, כולל מפגש עם כל מיני אחרים שלפגוש את מישהו אחר שהוא לא אתה. כלומר, למידה משמעותית במיטבה. אז השר הקודם והשר הנוכחי מדברים על למידה משמעותית. אני חושב שיום לימודים ארוך שלומדים ממנו לטוות מערכת, לעשות יום לימודים משמעותי שכולל הרבה מעגלי שיח והרבה חשיבה והרבה חופש למורים להחליט לבד איך הם עושים את העבודה, כי הפיקוח הזה לא מיטיב איתם. אני חושב שצריך לשחרר. מורים יחד עם תלמידים צריכים לקבוע מטרות, והם יכולים לבחור לבד את הדרך להגיע למטרה. פנינה, מה לך מפריע בכל הסיפור? לי מה שמפריע, אני חייבת לומר, מעבר לזה שזה לעג לרע שאת החוק הזה לא מיישמים, אני חושבת שמצד אחד, חוק ההסדרים הנוכחי הכניסו את העובדה שרוצים להגביר את האחריות של הרשויות המקומיות, לתת יותר סמכויות לבתי הספר, אבל מצד שני אני מבינה שיש פה בעיה רצינית בכל מה שקשור לאזורי רישום, לשכונות מצוקה. אנחנו רואים שיש בתי ספר שזוכים למורים הפחות טובים, לא חלילה שהם לא עושים את עבודתם נאמנה. אנחנו רואים בתי ספר שלא מושקעים שם כספים. מצד אחד זה יכול להיות פתרון טוב, היום לימודים ארוך,
להרבה מאוד אוכלוסיות מוחלשות, לילדים שצריכים מסגרת, כי הילדים האלה, בסוף ההורים שלהם צריכים להביא לחם הביתה. וזה אותם עובדים, עובדי כפיים, שמגיעים הביתה בחמש ובשש ובשבע. ובתחילת התוכנית הזאת... והרבה פעמים אנחנו רואים את הילדים האלה, שוב אני אומרת, מסתובבים ברחוב, כי אין להם את הכסף לשלם לאותו יום לימודים ארוך, או על החוגים, או על הצהרונים. אבל אני רוצה רק להזכיר לכם שבתחילת התוכנית הזאת אירחנו כאן את מנהל בית הספר מבית ג'אן, שהביא את בית הספר שלו מ-16% הצלחה בבגרות לכמעט 100% עמל של איש אחד, בלי תקציבים, אנחנו יודעים מה התקציבים ליישובים הערבים. עמל של מנהל שיודע להילחם. ובלי אמונה. מה שמוכיח שזה אפשר. שזה אפשרי, כי עם התקציבים הנוכחיים. אבל לצערי, אני חייבת לומר לכם, המציאות היא הרבה יותר קשה. אני חייבת לומר לכם שיש רשויות שהיום למשל מפעילות יום לימודים ארוך. וכל אחד קורא לזה אחרת, מילה, יולה ועוד שמות. שניים, שלוש, זה לא... אבל אני ראיתי במו עיניי איך ילדים שאין להם את ה-700, 800 שקלים, שההורים שלהם לא יכולים לשלם את זה, נשארים בחוץ, עומדים בגדרות ומסתכלים על הילדים האחרים. ואני אומרת, ריבונו של עולם, איך אנחנו מאפשרים בכלל למצב כזה? אז עכשיו, אני לא בטוחה שהחזרה, שלתת יותר סמכויות לרשויות, זה מה שיפתור את העניין. אני אומרת שזה צריך להיות בחוק שהוא רוחבי, שמכיל את כל הילדים, שאין ספק שצריך לבוא ולפקח ולעקוב ולעשות חלוקה יותר צודקת, כי ראשי הערים... מצטערת לומר, הם לא פחות אשמים. אני רוצה לספר לך סיפור פוליטי. אני רוצה רק להגיד משהו קטן לגבי העניין הזה. סיפור פוליטי מעניין. ברשותך, מאיר. אני לא רוצה להתעלות במקרה של בית ג'אן. שלא תהיה פה טעות. אנחנו נלך ונגיד, כל בן אדם נשים מנהל והוא ימשוך את הבית ספר קדימה, אנחנו נעשה עוול. זה טעות. הבעיה היא מוסדית, היא לא בעיה פרסונלית. נכון. נפתור את הבעיה המוסדית, נעבור לבעיה פרסונלית. אני רוצה להזכיר עוד דבר שפנינה אמרה פה, וזו אחת מהחוויות הכי צורבות שהיו לי בילדות. יש ילדים עניים במדינת ישראל שלא אוכלים. דיברו על מפעלי הזנה. אני זוכר בתור ילד... נכון, תזונתי. שאצלנו בבית ספר... נכון. אצלנו בבית ספר, אני אגיד לך את האמת, אנחנו לא נכנסנו כי לא שילמנו. אני הייתי עם החבורה שישבה בחוץ ולא נכנסה כי היא לא שילמה. יש ילדים שעבורם זאת תהיה ארוחה משמעותית ביותר במהלך היום. לא לתת לילדים להיכנס לאכול בזמן שהחברים שלהם בפנים אוכלים, זה צריבה שלא תרד מהילד. לא רק שלא תלך, היא גם תסליל את אותם ילדים לאין ברירה, ואנחנו מבינים מה זה עושה כשאין לילד ברירה. החוק שלך. לאור מה שהם אומרים, תגידי לי מה יותר הגיוני מה שלעשות לבצע את החוק. ואני אומר לך עוד פעם אחת, אני אחראי למה שאני אומר, הייתי שר חינוך חצי שנה אמנם, ואני אחראי למה שאני אומר. בכסף שיש היום במערכת, אפשר לתת לכל הילדים בארץ ללמוד מכיתה 8 עד 5 עם ארוחת צהריים, עם השערה חינוכית מדעית, בלי גרוש אחד מההורים. בוא נקווה ששר החינוך נפתלי בנט שנמצא איפשהו כאן גם בבניין, אולי הוא שומע אותך או לא שומע, אני לא יודעת. פרופסור בר שלום, תודה רבה רבה שהגעת אלינו.